הזאת? אנחנו צריכים תוכנית. אני יודעת, טיל, תוציא את המכשיר להסתכל והקשב שלך. אנחנו צריכים לראות מקרוב יותר. בואו נחפש את העקיבות של איילה התינוקת, עקיבות בשלג. אתם מוצאים את העקיבות של איילה התינוקת? איזה יופי! אתם מצאתם אותם! טיל, סע בעקבות העקבות! תראו, טיל שלנו גולש! לעצור! אני מעולם לא גלשתי במורד גבעה גדולה כל כך. קדימה חבר'ה, אל תפחדו, תעשו משהו מצחיק. בואו נעשה את זה יחד, תנדנדו את הידיים לפי הקצב. זה לא מפחיד. הנה מגיעה עוד גבעה, והגבעה הזאת נראית גבוהה יותר. אז בואו נהיה אפילו מצחיקים יותר. הפעם בואו ננדנד את הראשים שלנו לפי הקצב. לנדנד את הראשים. מוכנים? אני לא פחדתי אפילו לא לרגע. כל הכבוד לכם צוות. הנה הגבעה האחרונה, וזו הגבעה הכי גבוהה בכל הפלנט. אני יודע מה לעשות. בואו ננדנד את הידיים וגם את הראשים שלנו באותו זמן. ננדנד את הידיים ואת הראשים. מוכנים? ואף אחד לא פחד. תודה שהתנהגתם בצורה מצחיקה. קדימה חבר'ה, צריך למצוא את התינוקת. נכון קווינסי, זו המשימה שלנו. איילה תינוקת, איפה את עכשיו? אתם רואים את העקבות של איילה?